תלחץ. זה לא. שלום, ברוכים הבאים לשום תירס חיים. קודם נתחיל בקצת יין, למה אני סחי בלטה, לאן נעלמת, כפרה, לאוני תחזור. שמתי עכשיו הרבה יין, לאוני מחטט לי במטבח כל הזמן, נוגע לי בדברים, אני פה חושב, מדבר איתך, מעביר את הזמן, והוא נוגע לי בדברים, עזוב כבר כוסוכתוק, תבוא, יופי. מכניס לי דוחף יד לצלחת, זה מה שלאוניד מומחה בו. כן, מה אתה עוד רוצה לעשות? קח את השיני... שמתי כבר, מה אני אעשה? קח קצת מרק שועית, זה אני תמיד אוהב לשים, זה מוסיף לריח, לטעם, זה שורף ככה את האוכל טוב מבפנים. תיקח את הכף, שמים, תבחוש, שים קצת מלח, הכל מתחיל, זה נותן טעם נשמה, תבין. יופי, טוב, יופי, תאבחש, יאללה די, תוציא, אמרת לך די, זה אני. איך זה טוב, עכשיו אני לוקח שום קטוש, זורק קצת, עוד קצת שום קטוש, טוב, לאישה, לאחר כך לאפטר פארטי. נו, כך, מה אתה לוקח? אני זורק, שים עוד קצת אבקה, עוד אבקה, יופי, עכשיו ניקח מהשיני מלח, נשפוך. לא נותן להביא. טוב, תערבב, מזמן לא הרבבת, נשמה. כמו מה שאני אומר. אוקיי, זה שים למה אני עדיין סחי, נראה לי איתך כוס סוכתו, מעביר פה את היום, אתם מבינים? אני פה עובד בחום עם הגז כוס סוכתו, והוא מזיין לי את המוח, נוגע לי בדברים, הורס לי פה הכל. טוב, בוא, אני אערבב עכשיו, למעט שלך כבר הסריחה כאן את כל המנה, לערבב עוד עד שיש לכם מערבולת שואל. יאללה, אין לי מה להגיד עוד, נו. איך אתה יודע, אחי, זה סם. בוא נתחיל. טוב, אני לוקח פה עוד כמה אבני בזלת, שם אבנים, אתם רואים קשים, תקלפו אותם קודם, שלא יהיו ככה צהובים, זהו, לוקח בידיים שלי, לא שטפתי אותם, שם את זה בתוך הסיר, עד שיהיה לי פה ממש בטונדה, עליה נשים את הביסוס של הבניין, שפוך נשמה קצת פטל, שים. אני נערבב קצת. זהו, בינתיים אתם תחשבו איזה יופי, איזה מנה שתאכלו איתי, בינתיים תחסו שישרף יפה, ואז תגישו את זה שזה מקולקל. אני ארים, ראיתם איזה יופי, כבר עבר הזמן, הכל מוכן, נזרוק את האבנים, שים אבנים בפנים, נזרוק, קצת נערבב זמן. צריך לערבב, שיספק טוב הטעמים של הבטון באבנים, נכסה עוד פעם ועוד פעם, נרים. עכשיו, אתם מעריכים את הריח, איזה ריח נשמה, זה במחיות של שנים. בוא, נלך למערבל, איזה חום, יאללה. טוב, ניקח קצת נשים במערבל, זה לעשות מילקשייק אפונה. מילקשייק אפונה, עוד שאני שופך, ראיתם? לאט לאט. שופך. שם את זה ומערבב, תכף תראו ממש כמו מטרנה לתינוקות בדואים, זה חבל על הזמן, זה מספר אחד, זה זה בריאותי. יאללה, בינתיים לאוני, שים לי, תביא את האבנים, נשפוך את זה בחתונה שלך, אמן יגישו את זה מנות ראשונות. יופי, לאוני, תעזוב את המטבח כבר, יאללה, אני אערבב בינתיים קצת, גרד נשמה עד שיצא לך דם. אני שם אגוז מוסקת שלו, שים את אני אערבב, אתם רואים איזה יופי, שעה אני מערבב, בסוף זהו מוכן לכם, למשפחה, איזה יופי, מזיגה בעדינות, בקלאס. אני רוצה ללכת. איזה צבע, יאללה, איזה יופי. יפה. זהו, לפזר קצת חול. עוד יין, למה אני סחי, שפוך, למה שלא הרגישו את הטעם, לפחות שיהיו בסטלה. עכשיו זה נראה כמו חומוס.